אנחנו נקרא עכשיו את השיעור של א' אדר א'. אז יש פה דבר מעניין, יש דבר מאוד מעניין פה, ש... שהרבי לוקח, כשהוא כתב את הספר הזה היום יום, אז הוא כתב א' אדר א', וכשהגיע לאדר ב', הוא לא כתב א' אדר ב', אלא כתב א' אדר שני. אז פה הוא, פה הוא כותב א' אדר א', והחסידים, כמו כל דבר שהרבי אומר או כותב או עושה, מתפלפלים בו, למה זה קרה ככה? אז היה בזה כמה וכמה עניינים. הרבי פעם התייחס לזה, ואמר למה... התייחס שני דברים, אבל התייחס דבר מעניין, אומר למה הוא כתב עד א' אדר א', ולא כתב עד א' אדר ראשון, זה בגלל שאם אנחנו מצפים למשיח, לביאת המשיח, ומחכים שהמשיח יבוא, אם משיח מגיע, אז מתבטל הלוח שהתפסנו. חוזר להיות הלוח שיהיה בימות המשיח, שאז יהיה סנהדרין יחליטו, ואז הם גם צריכים להחליט אם יהיה אדר שני או לא יהיה אדר שני. אז יהיה מצב שיכולה זה לא חייב להיות שיהיה אדר שני. אז הוא לא חייב לכתוב אדר ראשון. הוא יכול לכתוב רק אדר א'. כשמגיע סוף האדר א', או מה שיהיה חס ושלום לא הגיע, אז אתה יכול לכתוב כבר אדר שני. לכן הרבי כתב את זה בצורה כזו. זה דבר מעניין שהרבי התייחס אליו. עכשיו גם הרבי כותב שני דברים. בתורה שלה. דבר ראשון, אני כותב במאמר שאדמור הזקן כותב בספר שלו תורה אור על פסוק בפרשה לא תהיה כל משכלה מה שחילה. אז שם מוסבר שחנה עמדה במסירות נפש, ויש פה ראשי תיבות, בית פי א', בית פי עין. אז הרבי מסביר, מה זה הראשי תיבות הזה? פירוש הראשי תיבות של בית פי עין זה בפנימיות עצמותו. זה מין, לא רגילים להשתמש בזה כראשי תיבות, לכן הרבי פשוט פרסם מה זה ראשי תיבות הזה. דבר שני הרבי כותב, כתוב בתורה, בפרשת ויתחנן, יצא אדם לפועלו לעבודתו עד הערב. בסיפור של מתן תורה שמופיע בפרשת ויתחנן, שם זה מופיע גם הנושא הזה. אז אומר הרבי ככה, הנה כל נשמה, בירידתה למטה, הנשמה יורדת למטה לעולם הזה, יש לה מלאכות כלליות ופרטיות, יש להם מטרות כלליות, כמו כולנו שצריכים לעשות לקיום תורה ומצוות וכולו, אבל יש גם כן מטרות פרטיות. וזהו, יצא אדם לפועלו, יציאת הנשמה מעמידתה בשמי רום באוצר הנשמות, ברגע שנולדה נשמה למעלה ויצא וירידתה ממדרגה למדרגה עד בואה להתלבש בגוף והנפש השנית שזה בנפש הבאמית הוא בשביל אדם לפועלו מלאכתו הכללית בשביל המטרה הכללית שלו להגביר את הצורה על החומר ולהאיר את העולם באור תורה ונר מצווה. ולעבודתו היא גם כמלאכה פרטית, שכל נשמה יש לה מטרה פרטית, יש לה עבודה פרטית, במה? גם במוחין וגם במידות, גם ברגש וגם בשכל. וכפי טבעה ועניינה, עד הערב, בעוד יש זמן לעשות, כמו שכתוב, היום לעשותו. ומעומק עניין ביור הכתוב, שהולך על כללות עניין העלייה שנעשית על ידי ירידת הנשמה למטה,
יצא אדם, הנשמה, מיותה למטה, מלובשת בגוף, לפועלו, היא עוסקת, מזה יצא, כשהנשמה יורד, הנשמה באה לעולם הזה, ועשתה את המטרות שלה, אז כשהיא חוזרת לעולם הבא, אז ייתנו לה בעולם הזה להתעסק בדברים שהיא עשתה פה בעולם הזה, והתעסקה בהם בעולם הזה. ואם היה קובע איתים לתורה, אז גם כשמכניסים אותו שם בגן עדן, לעולמות של עולמי תורה, ולעבודתו, אם עסק בעבודה, כראוי, הנה, כראוי, הנה עלייתו עד הערב, שעולה בעילוי אחר עילוי, עולה בעליות עד הנועם והריבות לעצמות הרסו ברוך הוא. זה בעצם הרעיון של הפסוק הזה. שמאדם עולה לעולם הזה, בא עושה את התפקידים שלו, ומזה הוא עובר אחרי זה לעד הערב. טוב, היות שאנחנו עכשיו בהלכה, אז דבר ראשון, צריך לדעת שהיות שאנחנו בשנה, נכנסנו לאדר א', איך שדיברנו קודם, א' אדר א', אז באדר של שנת העיבור, זה שנה מיוחדת שיש בה אדר א' וב' כרגע, יש בו 60 יום, שרומזים, על אחד הדברים שזה רומז, על זה ביטול ב-60, משהו שנקרא בטל ב-60. היינו נתינת כוח לבטל את כל העניינים הבלתי רצויים, ולהפוך אותם לטוב, עד שיהיו דברים טובים שיהפכו חלק מהחיים שלנו. אבל ההלכה אומרת, שבשנה מעוברת, כמו שאנחנו עכשיו באדר א', אז מרבים בשמחה, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, זה בשני החודשים, גם באדר א' וגם באדר ב'. אבל חג הפורים, תמיד עושים אותו באדר ב', הסמוך לניסן. איך אומרים, איך שההלכה אומרת גם כן למה? כדי לסמוך... לסמוך גאולה לגאולה, לסמוך גאולה לגאולה. אבל הימים של פורים, י"ד ותתו של אדר, באדר א', גם נקראים פורים, רק מה? תראו, נקראים פורים, פורים קטן. עכשיו, מי שנולד בחודש אדר, בשנה רגילה, ששנה פשוטה, אז הוא חוגג את יום הולדת שלו ואת הבר מצווה שלו, בשנה מעוברת, מוזיז את זה, ועד הרבה, אבל אם נולד בשנה מעוברת, הוא חוגג את זה לפי היום הולדת שלו, שנה מעוברת, אבל אם אין שנה מעוברת, כן, אז תמיד הוא יעשה את זה בעד הרבה, לא, הוא עושה את זה בעד הרבה. זה בלידה, מה בפטירה, מה עושה, איך עושים בהזכרה, אם אחד נפטר, אז לאדם שנפטר באדר בשנה פשוטה, אז שנה מעוברת, הוא חוגג, הוא מציין את זה באדר א', אבל, וגם יש כאלה שעושים באדר ב' בצניות, אבל מי שנפטר באדר ששנה מעוברת, אז הוא הולך לפי הדבר הרגיל. טוב, זה בהלכה. יש לנו מה שאנחנו לומדים בתפילה. אז אחרי שלמדנו ביותכם מתי מספר, והתארחו מגוי אל גוי ממלכה על עם אחר, מה זה הלאה? לא הניח איש להושכח ויוכח עליהם מלכים. הקדוש ברוך הוא לא נתן, למרות שהם היו עם קטן, למרות שהם מספר אנשים, אז הקדוש ברוך הוא לא נתן, לא, הקדוש ברוך הוא לשום אדם להרי עליהם. גם למלכים, כמו פרו שלקח את שרה, או אבימלך שלקח את שרה, או אצל יצחק של רבקה, אז ויוכח מלכים
שהציקו לאברהם כמו פרעה ומלך או ליצחק, אבל הוא אמר להם, אל תגעו במשיחי ובנביאי אל תראו. מי זה משיחי? יש משיח אחד, מה זה משיחי? ונביאי אל תראו. אז יש בחזל ההסבר שמשיחי אלו התינוקות של בית רבן. הם אלה שיכולים להגיע לדרגש המשיח, כי הם עוד לא... כי אתה צריך לחנך, כדי שיהיה משיח, צריך לחנך אותו מגיל אפס להיות משיח. הפוטנציאל של להיות משיח, ונביאי, הנביאים זה תלמידי חכמים שיכולים להיות נביאים. זה הכוונה של העניין, שיהיה לנו יום טוב, שבת שלום, בשורות טובות.